הדר נולד בשחר. אנחנו היינו בין המקימים של יישוב השחר בגליל, שזה יישוב מיוחד, הוא יישוב מעורב דתיים חילוניים. בשנות ה-80 הגענו לכפר סבא ב-1992. הדר הזה עד בן שנה וחצי, הדר וצור, אחיו התאום. ובעצם כל ההתפתחות שלהם, כל הנעורים שלהם, הייתה פה בכפר סבא. הם למדו בבית ספר בר אילן, ופה בכפר סבא הם היו גם חניכים בבני עקיבא, מדריכים בבני עקיבא. זאת הייתה ההתפתחות שלו פה, כולם מכירים אותו כאן בעיר. ואחר כך הם הלכו למכינה בעלי ומשם לצבא. צור התגייס למגלן והדר התגייס לסרט גבעתי. בקורס קצינים הוא הצטיין, הוא היה קצין מצטיין, והוא ביקש להכין את הצוות של העתיד. הוא גיבש צוות שהוא נקרא צוות גולדין, צוות שכל הזמן הצטיין. הוא הרגיל את האנשים לא לקלל, לא להשפיל אחד את השני, לדבוק במצוינות. הצוות הזה, עד שהשתחרר מהצבא, הוא היה צוות מצטיין בגבעתי. הוא גם רצה להוכיח, והוא הוכיח את זה במעשיו, שאפשר להיות תלמיד חכם ולוחם בעת ובעונה אחת. מה שהתברר לנו בשבת שהוא נחטף, שהביאו לנו את הספר הזה, הוא למד בעלי את מסילת ישרים. בתוך הספר הוא כתב את הדברים שהוא חשב על הספר עצמו. החברים שלו מספרים שבלילות הוא היה כותב בתוך הספר. עכשיו, מצד אחד הוא כתב מיצוי של הרעיונות שנמצאים בתוך הפסקה, ומצד השני הוא כתב מה הוא צריך לעשות כדי להגיע לדרגה או למידה שנדרשת בתוך הספר הזה על ידי הרמח"ל, כדי לשפר את עצמו לאור הספר הזה. אחרי שראינו את זה, המסקנה הייתה שמוכרחים להוציא את זה בצורה שתאפשר לאנשים ללמוד את מסילת ישרים ביחד עם הדר. וזאת הייתה המשימה. וזה הרבה מאוד חברים שלו השתתפו בעניין הזה. צור, אחיו התאום, עדנה ארוסתו, כולם השתתפו בתוך הריכוז של החומר והעיבוד שלו, ביחד עם האורחים של הוצאת קורן, הוצאת מגיד. ובסופו של דבר אני ישבתי עם התוצרים ולמדתי בחברות הימדר ביחד עם הרב יצחק ליפשיץ, שהוא חבר שלי, וקיבלנו את הספר, שלמעלה יש את הטקסט של הרמח"ל, מסילת ישרים, ולמטה יש הערות של הדר. אז דוגמה, יש בעמוד 60, שהמהר"ל מדבר על המבוכים, ששר שמתאמן לתפקידו כשר, הוא מתאמן במבוך. ואז הדר מסביר מדוע זה כל כך חשוב. והוא מסביר שלמעשה, כשאתה נכנס תוך המבוך, אז אתה לא יודע לקראת מה אתה הולך. והמטרה שלך צריכה להיות מאוד ברורה ומאוד מדויקת. ובחיים זה המצב. זאת אומרת, הוא כתב, בחיים המצב מאוד דומה, עלינו ליצור מטרות וקריטריונים לחיים גדולים תוך התעלמות מהמציאות הקרובה. ואז הוא כתב לעצמו, אני צריך להיות שר. זאת אומרת, הדברים שהוא כתב לעצמו, ואת הדברים שהוא הפנים לגבי עצמו, ומה הוא צריך לעשות איתם, זה הנקודה המרכזית ביותר בספר. הדרישה של הרמח"ל להשתפר כל הזמן, עד שאתה תוכל לשפר את החברה. כל מי שמשתלב ברעיון הזה, מבין את הרעיון הזה, רוצה לאמץ את הרעיון הזה, הספר מיועד בשבילו. הוא מתקבל אצל כל שכבות האוכלוסייה. זה לא ספר שרק דתיים קונים אותו, אנשים צעירים, אנשים מבוגרים, להתקבל בצורה יוצאת מן הכלל. הוא היה ממש צייר מכונן. יש למעשה ציור אחד ששמנו אותו על הכריכה של הספר. הוא צייר ציורים, הוא צייר איורים, הוא צייר קומיקס. מה שמאפיין בציורים, שהם מאוד חיים, הם מאוד אמיתיים. תמיד יש איזשהו סיפור בתוך הציור. אנחנו בעצם באמצע מאבק. הדר ואורון, שני חיילים, מצטיינים בצה"ל, נשארו בשדה הקרב ולא הובאו לקבר ישראל. אנחנו בטוחים, ולכן הקמנו את מסדר הדר, שחייבים להביא חלל לקבר ישראל. בחצי הלילה הם קמו והיכו בקצה העולם. הדר, ברגע שהוא התגייס, הוא שינה את הרינגטון שלו לשיר לארץ צבי, השיר שכתבה עופרה אליגון, שהוא לקוח מתוך הסרט של מבצע אנטבה. בשביל הדר, המבצע אנטבה הזה, המבצע הזה
נחטפים יהודים וישראלים ונלקחים לאיזשהו מקום בסוף העולם, וממשלת ישראל מקבלת החלטה להביא אותם ונותן את המשימה הזאת לצהל, וצהל הולך ומבצע, בשבילו זה היה השיא. והשיר הזה מבטא את זה, ולכן הוא מאוד אהב את השיר, והשורות שם שמצוות להביא יהודי בכל מקום שהוא נמצא בחזרה לארץ ישראל, המילים האלה מילים מאוד חשובות לנו, היו חשובות לאדר. אל ארץ צבי, אל דבש שדותיה, אל הכרמל והמדבר, אל עם אשר לא יחשה, שאת בניו להפקיר לזה. זה המסר. זה סוג של צבא. ולכן אנחנו לא מפקירים אותו. אל ארץ צבי, אל דבש שדותיה, אל הכרמל והמדבר, אל עם אשר לא יחשה, שאת בניו לא יפקיר לזר, אל ארץ מי שבהרי